בשם השם נעשה ונצליח, נספר מעשה פלא ברשות המאזינים, כל אלה שרואים אותנו באינטרנט, מחילה שאני מעכב אתכם, אבל מעשה יפה שפעם אחת רבי יוסף וולטוף ורבי יוסף דיין היו במירון, התפללו שחרית שמה במירון, וכל הלילה למדו שמה תורה ותפילה ועשו תפילות, והצטרפתי עם הרב יוסף דיין והרב וולטוף, בוודאי עשינו תפילות שמה ולימודים. והדבר הפלא פלאים שהיה במעשה הזה אחרי נצח חמה, אמרתי לרבי יוסף וולטוף, אנחנו לא כמו רבי יוסף דיין שאוכל רק בלילה. רבי יוסף דיין היה אוכל ארוחה אחת בלילה. אני גם כן בן אדם, אני כל הלילה למדנו, אני עכשיו בוקר, בוא נעשה לנו משהו, נאכל משהו. רבי יוסף וולטוף היה גם מסכים איתי, אומר פת שחרית, מציל את האדם משבעים מחלות, נאכל. אז רבי יוסף דיין אמר, בסדר, אנחנו נפגש בנהיהו בן יהוידע, ששם היינו עושים שבע הקפות, נוהגים תמיד שבאים לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, עולים לקברו של בנהיהו בן יהוידע ועושים שם שבע הקפות. אומר, אני אחכה לכם שמה, תבואו לשמה. אמרנו טוב, אבל איך תיסע לשמה? אנחנו פה עם הרכב. אומר, אתם אל תדאגו לי, אני אדע איך להגיע לבנהיהו בן יהוידע. אז רבי יוסף וולטוף נותן לי מכה בכתף, אומר, בטח זה רוצה לעשות קפיצת הדרך. טוב, תעזוב אותו. והנה, אנחנו ישבנו, ירדנו לחדר האוכל, ישבנו לאכול, פתאום רבי יוסף וולטוף מתחיל לצחוק. כבר הרב דיין נמצא בבנהיהו בן יהוידע. אמרתי לו, איך? חמש דקות עבר. הוא אומר, עשה קפיצת הדרך, מה אמרתי לך? הוא כבר שמה, הוא נמצא כבר בבנהיהו בן יהוידע. אמרתי לו, אז מה יהיה, אנחנו אוכלים עכשיו, מה, הוא יחכה לנו? וזה יש לנו עוד נסיעה. הוא אומר, אל תדאג, תן לו את העניינים שלו שיעשה. הוא יש לו עניינים שלו גם כן, לקרוא תהילים וכל מיני. אתה יודע שהוא לא גומר, שעה זה לא בשבילו כלום. תן לו איזה שעה שיתבודד שם, תן לו לקרוא תהילים, תן לו את הדברים שלו. עזוב אותו. אתה תשב תאכל בשקט. ישבנו בחדר, יש למטה במירון חדר של הכנסת אורחים, ישבנו, אכלנו, שתינו, נהננו, שתינו תה, קפה, הכל בסדר, רבי יוסף וולטוף היה שמח. אומר רבי יוסף דיין, תדע לך, עושה פעולות, חבל לך על הזמן. אבל מה, אני אצחק עליו שאני אבוא, למה הוא לא חיכה לנו? אמרתי, לא, אל תצחק עליו, הוא אדם מסכן, אדם. והחמה במקום העשר כתוב. אומר, לא, אני בסדר, טוב. ישבנו, אכלנו, שתינו, נהננו, והתחלנו לנסוע לכיוון בנהיהו בן יהוידע. נסענו לכיוון בנהיהו בן יהוידע להתפלל שם ולעשות את השבע הקפות, והספרים אצלי, כל הדברים אצלי. טוב, אנחנו באים לקבר בנהיהו בן יהוידע, רואים שרבי יוסף דיין לבד בקבר ואין אף אחד איתו, הוא לבד, והוא כבר כמעט גומר את התהילים.
זאת אומרת, התחיל את התהילים, הוא כבר גומר את התהילים, עוד מעט. אז רבי יוסף וולטוף עושה לו באמצע התהילים. רבי יוסף! איך הגעת לפה? איזה אוטובוס הביא אותך לפה? איך הגעת לפה? איזה אוטובוס מגיע לפה? אין דבר כזה. עשית קפיצת הדרך? אז הוא לא יכול לשקר, הוא לא יכול להגיד שלא עשה. אז הוא אומר לו, מקום שאין איש, ישתדל להיות איש. כאילו כן, הוא קיבל את זה עליו ואמר לו, שישמור את זה בסוד, ועשה קפיצת הדרך, ובא לבנימין בן יהודה, וכן, התחלנו לעשות שבע הקפות, הוא גמר את התהילים, ועשינו שבע קורתי ברית, שבע הקפות, את הספר, הוצאתי את הספרים, ועשינו שבע הקפות, ואת כל מה שצריך, ורבי יוסף וולטוף היה שמח, ואחרי זה עשינו רקידה, שמחה, הרקדנו, ולכבוד בנייר בן ידע, וממש היה שמחה גדולה, ממש הייתה התעוררות, אור גדול שכן במקום בקברו של בנייר בן יהוידע, ירצון שבזכות בנייר בן יהוידע, בזכות התפילות שהיה שם, יעמוד לנו ולכל בית ישראל, וכן ירצון ונאמר אמן.